בסדר. היה לי את העונג בפעם האחרונה. אז חבר הכנסת, אוהד טל, בבקשה, אחריו ידבר חבר הכנסת אלמוג כהן, שגם מצטרף אלינו למרות זעקות השבר של גלעד קריב. בבקשה. טוב, תודה רבה אדוני היושב ראש, בוקר טוב לכולם. אין חולק על כך שבדמוקרטיה זכות ההפגנה היא זכות בסיסית. היא מהווה חלק בלתי נפרד מהצורך לאפשר חופש ביטוי, היא מאפשרת לאזרחים ולציבור דרך לגיטימית לבטא את דעותיהם בפרסיה. אבל כמו כל זכות, גם זכות ההפגנה איננה מוחלטת, ומימושה בכל שיטת משטר דמוקרטית כרוך באיזון מול זכויות אחרות, כמו הזכות לתנועה חופשית, או הזכות לפרטיות וכולי. במהלך החודשים האחרונים גורמות ההפגנות המתקיימות על ידי המתנגדים לרפורמה המשפטית לפגיעה חמורה בזכויות הציבור. בחודשים האחרונים ראינו במספר רב של פעמים שההפגנות הללו, גם אם הן מתחילות כהפגנות חוקיות, מתרחבות בסופן או אפילו במהלכן לפעולות בלתי חוקיות כמו חסימת צירים וצמתים, השחתת רכוש והתפרעויות קשות. למרבה התמיהה, על אף שהפעולות הללו נעשות באופן בלתי חוקי וללא כל אישור, המשטרה בוחרת ברוב המקרים, לא בכולם, אבל ברוב המקרים, לנקוט במדיניות מכילה, רכה ומתפשרת כלפי העבריינים, תוך התעלמות מפעילותיהם הבלתי חוקיות, ובכך מאפשרת לעבריינים לפעול כאוות נפשם תוך חסימת עורקי תנועה ראשיים בגוש דן ובערים נוספות. התעמתות פיזית עם שוטרים ופגיעה ברכוש הציבורי. מעבר לתחום האכיפה המשטרתית, ההתנהלות המשפטית של גורמי התביעה אל מול המפגינים העוברים על החוק תמועה לא פחות, שכן למרות שזהותם של חלק מעברייני חסימות הצירים וההתפרעויות ידועה לגורמי האכיפה, למיטב ידיעתי, טרם הוגשו כל כתבי אישום בעניין, וככל שהוגשו כתבי אישום, הרי שמדובר במספר זעום ביחס למספר המתפרעים. יתרה מכך, לא יכול להיות חולק על כך שפעולותיהם של חלק ממארגני המחאה עולות כדי עבירת המרדה. לא על פי תבחינים שלי, על פי תבחינים של בית המשפט העליון. וכולנו שמענו פעם אחר פעם את אהוד ברק קורא למרי אזרחי. ואני רוצה להזכיר, יש אנשים, כולל חבר הכנסת לשעבר פייגלין לדוגמה, שעל אותן קריאות בדיוק לחסימות כבישים הוא נשלח ל-18 חודשי מאסר בגין עבירת המרדה. ואילו עכשיו אף אדם לא נחקר אפילו בגין העבירה הזו, וכמובן שלא הוגש כל כתב אישום. אז אני רוצה להבין, מדינת ישראל היא מדינת חוק כן או לא? שנבין איך משחקים פה. האם יש חוק לצד אחד בלבד? לא ייתכן שהסדר הציבורי וזכויותיו הבסיסיות של הציבור בישראל ייפגעו חדשות לבקרים עקב החלה ממסדית, הן מצד גורמי האכיפה והן מצד מערכת המשפט. ואני רוצה להראות לכם עכשיו בבקשה שתי תמונות. בתמונה, שתי התמונות הללו צולמו במוצאי שבת האחרונה. בתמונה הראשונה אנחנו רואים כאן, אדוני היושב ראש, 50, אפילו לא רואים את המפגינים מרוב שהתמונה, ההפגנה הייתה כל כך גדולה, 50 מפגינים, 50 מפגינים בצומת פסגות. אתם רואים מיד איך המכתזיות הגיעו לשם, ובאותו זמן בדיוק, באיילון, המשטרה אפילו לא רואים אותה באופק. למרות שאנחנו רואים פה שמבעירים את הכביש, וחוסמים את הנתיב. פעם אחר פעם אנחנו רואים שיש הבדל בין אזרחים במדינת ישראל. יש כאלה שלהם הכל מותר, ויש כאלה שלהם הכל אסור. יש כאלה שבהם ינהגו בכפפות של משי, ויש כאלה שיתלשו להם את הזקן וימשכו אותם בפאות ויראו בהם באקדח טייזר. חברים, המציאות הזאת זועקת לשמיים. זהו עוול שאי אפשר להשלים איתו במדינה דמוקרטית שבה הכל צריכים להיות שווים בפני החוק. לסיום אני רוצה להניח כאן בבקשה מספר שאלות, אני אשמח גם לנציגי המשטרה וגם לנציגי הפרקליטות שאני אשמח לקבל עליהן התייחסויות באופן מסודר. אז השאלה הראשונה, האם קיימת מדיניות כלל ארצית בנוגע לנהלי חסימות כבישים עקב הפגנה? או שמדובר במדיניות המוגדרת ברמה המחוזית? זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אני רוצה לדעת באיזה תאריכים ומיקומים הופעלה מכתזית לפיזור הפגנות ובאילו מהפעמים הופעל בואש? שאלה שלישית, מהי המדיניות של המשטרה ביחס להמלצות לפרקליטות להגשת כתבי אישום במקרה של חסימות כבישים? מה המדיניות שלכם בעניין הזה? שאלה רביעית, כמה המלצות להגשת כתבי אישום ביחס לחסימות כבישים ניתנו על ידי המשטרה בחצי השנה האחרונה ובגין אילו אירועים? שאלה חמישית,
לצערי אנחנו ראינו את זה גם פה בסמוך לכנסת, שבלא מעט מקרים הסתבר שהמשטרה יוזמת בעצמה את חסימות הכבישים, לרבות בעורקי תחבורה חיוניים כמו נתיבי איילון, כאקט מקדים לאחר שבקבוצות המחאה מתפרסמות הודעות כי בכוונתן מקיים מחאות בלתי חוקיות. בחלק ממקרי החסימה על ידי המשטרה התברר כי היא נעשית לשם הימנעות מהתמודדות עם מספר מפגינים שבסופו של דבר היה זניח. אז אני רוצה להבין, מהי המדיניות של המשטרה ביחס לחסימת צירים על ידי המשטרה לשם התמודדות עם פעולות מחאה? ושאלה שישית ואחרונה למשטרה, האם המשטרה מתחקרת מקרים שבהם היא חוסמת באופן יזום כבישים כהכנה למחאה? ואם יש כאלו תחקירים, מה תוצאותיהם? עד כאן המשטרה, לפרקליטות. מה המדיניות של הפרקליטות להגשת כתבי אישום עקב חסימות כבישים? שאלה ראשונה. שאלה שנייה. בתקופת המחאה כנגד ההתנתקות מגוש קטיף ביצעו מעצרים נרחבים כנגד חוסמי כבישים והוגשו כתבי אישום בלי הכרה. האם נעשה שינוי במדיניות הפרקליטות לגבי חסימות כבישים כפי שפורסם בתקופת ההתנתקות? במידה וכן, מה פשר השינוי? במידה ולא, מדוע המדיניות אינה מיושמת בשטח? שאלה שלישית ואחרונה, כמה כתבי אישום הוגשו בפועל כתוצאה מחסימת כבישים ובגין אילו אירועים? תודה. תשאיר לי כמובן בבקשה את דף השאלות, מה שמתייחסו במהלך הדיון, נקבל תשובה במהלך הדיון, ומה שלא אנחנו נבקש המשך ונעשה אולי גם דיון המשך.